לדבר בסרטון על כל האמת של טיקטוק ואיך ליצור קהילה משלכם. אני כבר שעה פה יושבת ומנסה להבין איך עושים סרטונים ויראליים לטיקטוק. זה הולך להיות קצת ארוך, אבל אני מבטיחה לכם שאם תישארו עד סוף הסרטון אתם הולכים לצאת עם סרטונים ויראליים. ואני יודעת את זה כי הצלחתי לגרום לכלבה שלי להגיע עם כל סרטון שלה ל-for you ולמעל 10,000 צפיות. לאף אחד, כמו שאתם יודעים, לא אכפת כמה עוקבים יש לכם. כל סרטון שלכם מגיע ל-for you ונבחן מחדש בטיקטוק. האלגוריתם הכי אוהב זמן צפייה, הוא רוצה להשאיר אנשים כמה שיותר זמן בטיקטוק. והאנשים נשארים בטיקטוק כי הם אוהבים תכנים שיש להם משהו מלמד, משהו מרגש, משהו עם ערך, משהו עם השראה. כבר דיברתי על זה בסרטון הראשון שלי, כל סרטון צריך לעבור מעגל. ברגע שלפי האלגוריתם הוא מצליח מהמעגל הראשון, הוא עולה לעוד מעגל ולעוד מעגל. זה אומר שבכל סרטון שלכם אתם חייבים לנסות לתפוס כמה שיותר קהל וכמה שיותר אנשים. והדרך שבה טיקטוק מחליטה לדרג את הסרטון שלכם היא קודם כל לפי זמן צפייה, שיתופים, שמירות, תגובות ולייקים. בסדר הזה. בגלל שזמן צפייה הכי חשוב, הנה הזמני צפייה שאתם רוצים לכל אורך סרטון. אחרי